שלום לכולם, אני אילנה אומנסקי. אני מכינה מתנות עבודת יד לכל מיני אירועים, ועכשיו אני רוצה להראות לכם קופסאות לשוקולד, מתנות מתוקות כאלה. למשל, יש כזה. זה הקופסה. נייר יפה. בקישוט, בתחרה מנייר, ובפנים שמים שוקולד, צורה יפה כזאת. זה מתאים לכל האירוע, איזשהו פרזנט, לתת לשונא באהבה, כתוב פה באהבה, אפשר לכתוב גם כמה מילים פה, קדשה, ברכות, ולתת במתנה דבר יפה כזה, קטן וחמוד ומתוק. יש דוגמא כזאת גם. שכמו תיק של אישה, עם קשת יפה כזה. לפני גם שוקולד. פה יש תחרה, מנייר גם. סרט יפה. ככה זה נסגר, סקוטש. ועוד אחד שאני רוצה להראות, זה קופסה יותר גדולה. שזה מתאימה לשוקולד יותר גדול. אז יש לנו פה פפיון, פרפר, וגם יש פה קישוט יפה בפנים, תחרה מנייר ושוקולד. זה מתנות מתוקות שאני מכינה, אפשר להזמין לכל האירוע, ואתם מוזמנים גם לעשות לייק ולהירשם לערוץ שלי. תודה רבה שהייתם איתי. להתראות, כל טוב.